שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לדבר על אנשים. יוצאי דופן, כאלה שפרצו גבולות, ממציאים, מגלי ארצות, מהפכנים. והשאלה שכל הזמן עולה כשקוראים את הסיפורים שלהם, היא מה בעצם מניע אותם? בדיוק. יש לנו על השולחן 4 ביוגרפיות מרתקות. נתחיל עם מישהו מההווה, אילון מאסק, דרך הספר של וולטר אייזקסון. ומשם נקפוץ אחורה בזמן, 400 שנה, לגלילאו גלילי. וגם 2 סיפורי מסע ימיים, פשוט לא נתפסים. המסע של מגלן להקפת העולם. והסיפור המטלטל של האונייה הבריטית, Voyager. והכי טבעי להתחיל עם אילון מאסק, הוא הדמות הכי מוכרת. אייזקסון כותב שמאסק חי במצב חירום תמידי. מה זה אומר בכלל? אז זהו שהביטוי הזה הוא בעצם הלב של כל הספר. אייזקסון לא מנסה לייפות אותו. הוא טוען באופן ישיר שהשדים האישיים שלו, האינטנסיביות המטורפת הזאת, היא לא תופעת לוואי של הגאונות? בדיוק, היא המנוע. הוא קושר את זה ישירות לילדות ממש איומה בדרום אפריקה, לבריונות קשה שהוא עבר, ובעיקר ליחסים הטראומטיים עם אבא שלו. כל זה, לפי אייזקסון, יצר אצלו דחף כפייתי להוכיח את עצמו. כן, ולהציל את האנושות. כאילו, הוא כל הזמן במרוץ נגד איזה אסון בלתי נמנע. יוצאים כמעט 500 שנה אחורה, לביוגרפיה של שטפן צווייג על מגלן, אנחנו פוגשים דמות דומה באופן מפתיע. איך הוא מתואר שם? צווייג מתאר אותו כאדם ענב, מסוגר, מתבודד, קשוח עם עצמו וסביבתו. לא בדיוק הטיפוס הכי קריזמטי. הוא היה ימאי פורטוגלי, נכון? אבל המסע שלו היה בשירות ספרד. בדיוק. הוא היה מבריק, אבל מתוסכל. המלך הפורטוגלי זלזל בו, אז הוא עשה מעשה קיצוני. ערק ליריבה ספרד והציע להם עסקה מטורפת. למצוא נתיב חדש להיית תבלינים. כן, מסביב לאמריקה. אז מגיעים לגלילאו גלילי. בדיוק. הסיפור שלו, כמו שמריו ליביו מציג אותו, הוא התנגשות חזיתית, בין ראיות אמפיריות לבין דוגמה דתית באלפי שנים. צריך להבין מה היה המצב לפניו. הפיזיקה אריסטוטלית, נכון? נכון. התפיסה הייתה שיש הבדל מהותי בין העולם שלנו, הארצי, הפגום, לבין העולם השמימי, שהוא מושלם, כדורי, נצחי. וגלילאו, שהיה הראשון שהפנה טלסקופ לשמיים באופן שיטתי, פשוט ניפץ את כל זה. לגמרי. הוא הסתכל על הירח וראה הרים ועמקים. כלומר, הירח הוא לא כדור מושלם, הוא גוף ארצי כמונו. ואז הוא גילה את הירחים של צדק. וזו הייתה מכה אנושה לתפיסה שכדור הארץ הוא מרכז היקום. פתאום יש עוד גופים שמסתובבים סביב משהו אחר. אבל ההוכחה הניצחת ביותר הייתה תצפית שלו על נוגה. נכון, וזה קטע גאוני בפשטות שלו. איך זה עבד? הוא הבין שאם נוגה מקיף את כדור הארץ, כמו שהמודל הישן טען, תמיד נראה אותו כמו סהר, כי הוא יהיה בינינו לבין השמש. אוקיי. אבל אם נוגה מקיף את השמש, אז לפעמים הוא יהיה קרוב אלינו ונראה סהר גדול, ולפעמים הוא יהיה בצד הרחוק של השמש. ונראה אותו כמעט מלא, כמו ירח מלא קטן. בדיוק. וכשהוא ראה בטלסקופ את נוגה עוברת כל המופעים, הוא ידע שקופרניקוס צדק. זו הייתה הוכחה חיה שאי אפשר להתווכח איתה. אבל הכנסייה כן התווכחה, ובגדול. היא לא רק התווכחה, היא ראתה בזה כפירה. השיא היה ב-1632 עם הספר שלו דיאלוג על 2 מערכות העולם. הוא עמד למשפט האינקוויזיציה? כן, אולץ לכפור בתגלויות שלו ובילה את שארית חייו במעצר בית. וליביו מדגיש בספר כמה הסיפור הזה רלוונטי היום בעידן של פייק ניוז. המאבק בין עובדות לאמונות. בדיוק. דיברנו על דחפים פנימיים ועימותים חיצוניים. אבל מה קורה כשהכל קורס? לא רק הסדר החברתי, אלא המציאות עצמה. וכאן נכנס הסיפור המדהים של האונייה Voyager. של דיוויד גרנט. כן. זה כמו ניסוי אנושי בתנאי קיצון. אנחנו במאה ה-18, בריטניה במלחמה עם ספרד. ה-Voyager נשלחת למשימה כמעט התאבדותית. להקיף את כף הורן בקצה דרום אמריקה ולשדוד אוצרות. נכון. והמסע היה אסון מהרגע הראשון. עוד לפני שהגיעו לכף הורן, רוב הצוות גסס מציפדינה ומטיפוס. ואז, אחרי שהם בקושי שורדים את המעבר, האונייה נטרפת על אי שומם וקפוא בחופי פטגוניה. ושם מתחיל הסיפור האמיתי. כי על האי הזה, כל מה שהחזיק את החברה שלהם יחד, פשוט מתאדה. ההיררכיה הצבאית, הפיקוד של הקפטן. הכל, הרעב, הקור, הייאוש,
הם מפרקים הכל, והניצולים מתפצלים לשתי קבוצות. קבוצת המורדים וקבוצת הנאמנים לקפטן. כן. והמורדים, בהנהגת התותחן ג'ון בלקלי, טוענים שהקפטן, דיוויד צ'יף, הוא רודן שאיבד את שפיותו. הם מאשימים אותו ברצח. והם עושים מעשה מדהים. מדהים, הם בונים סירה משברי האונייה ומפליגים אלפי קילומטרים דרך מצר מגלן בחזרה לאוקיינוס האטלנטי. ומגיעים לברזיל. כן, וכשהם חוזרים בסוף לאנגליה, הם מתקבלים כגיבורים. רגע, אז בעצם מי שמגיע ראשון הוא זה שקובע את הנרטיב. מי שמספר את הסיפור קודם, מנצח. בדיוק. הבעיה היא שחודשים אחריהם מופיעים באנגליה 3 אנשים, חושים, ביניהם הקפטן, עם סיפור הפוך לגמרי. הם טוענים שהיה מרד אכזרי ושנטשו אותם למות. פתאום יש 2 גרסאות סותרות ו2 צדדים שמאשימים אחד את השני בבגידה ורצח. וזה הופך למשפט שמעיין לזעזע את כל הצי הבריטי. אבל האם בכלל אפשר לשפוט אותם? כשההיררכיה קורסת, אולי ההישרדות הופכת לערך העליון. זו בדיוק השאלה, והאדמירליות הבריטית נכנסה לפאניקה. הם הבינו שאין פה תשובה טובה, אז הם מצאו פתרון יצירתי. מה הם עשו? הם העמידו לדין רק את הקפטן על הרצח, וזיקו אותו. ובאישום המרד הם פשוט לא דנו. הם העלימו את כל הפרשה. איך הם יכלו? מה שעזר להם זה שמפקד השייטת כולה, ג'ורג' אנסן, הצליח במשימה שלו, חזר לאנגליה כגיבור לאומי עם אוצר ענק. ההצלחה שלו טשטשה את כל הסיפור של הווייג'ר. הסיפור פשוט נקבר, וזה מחזיר אותנו לשאלת המניעים. אצל הווייג'ר המניע היה ברור, לא? מלחמה ובצע כסף. נכון מאוד. ושטפן צוויג, בתיאור שלו את מסע מגלן, טוען משהו כמעט זהה. אנחנו חושבים על עידן התגליות במונחים רומנטיים. של גילוי עולמות חדשים. וצוויג מנפץ את זה, הוא אומר, דוגרי, הדלק למסעות האלה היה המרוץ אחר תבלינים. ציפורן, פלפל, סחורות שהיו שוות יותר מזהב. במילותיו, הדחף ההירואי לכבוש את העולם נולד מכוחות ארציים, הכסף. בדיוק. מגלן יצא למסע עסקי מסוכן. איך זה בהשוואה לגלילאו או מאסק? שם התמונה נראית שונה מאוד. שונה לגמרי. גלילאו אולי הדוגמה התאורה ביותר. אדם שמונע מסקרנות אינטלקטואלית וחיפוש אחר האמת. נטו. האימות שלו לא היה על כסף. לא על כסף ולא על כוח. הוא היה מוכן לסכן הכל בשביל האמת המדעית. ואצל מאסק, זה הכי מורכב. אצל מאסק זה שילוב. מצד אחד, ברור שמדובר במיזמים קפיטליסטיים ענקיים. המטרה היא להרוויח כסף. והרבה. אבל אייזקסון די משכנע שהכסף הוא לא המטרה הסופית. הוא מתאר אדם שמונע מחזון כמעט משיחי, מדע בדיוני. להפוך את האנושות למין רב פלנטרי? כן. להבטיח את ההישרדות שלנו. לפתח ממשק מוח מכונה. הכסף הוא הדלק, לא היעד. היעד הוא לשנות את גורל האנושות. אז אם אנחנו מסכמים את כל מה שראינו, את מאסק, מגלן, גלילאו, אנשי הווייג'ר, מה החוט המקשר? אז זהו, שנראה לי שהלקח המרכזי הוא פרדוקס. אותן תכונות שהופכות אדם לגדול, האובססיה, העקשנות, הנכונות לשבור את הכללים, הן גם אלה שגובות מחיר אישי ובין אישי כבד. בדיוק. זו המורכבות שאייזקסון מנתח אצל מאסק. זו הקשיחות שצוויג מתאר אצל מגלן, וזו הדילמה בסיפור של הווייג'ר. איפה עובר הגבול בין מנהיגות בעלת חזון לבין רודנות הרסנית? ונראה שאין תשובה פשוטה. אין.